אדוני אלוהים, אתה לא יודע להראות את עבדך, את גודלך ואת אליך החזקה, אשר מי אל בשמיים ובארץ, אשר יעשיך מעשיך וכגבורותיך. יעברנה ויראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, הער הטוב הזה והלבנון, ויתעבר אדוני ליבי למענכם ולא שמע אליי. ויאמר אדוני אליי, רב לך, אל תוסף לדבר אליי עוד בדבר הזה. כל שנה כשקוראים את זה, זה מרגש לקרוא כל פעם מחדש את הפסוקים האלו. את הפסוקים הראשונים בפרט, אבל גם אחר כך. משה רעיה מאמנה, הרועי הנאמן. אומר לנו את הדוסיה שהיה בינו לבין הקדוש ברוך הוא. והתחנן אל השם בעת ההיא למור. אם הוא לא היה מגלה לנו את זה, לעולם לא היינו יודעים את זה. מאיפה היינו יודעים שמשה התחנן והקדוש ברוך הוא לא נתן לו? זה דברים שבינו לבין הקדוש ברוך הוא. מה אנחנו צריכים לדעת את זה? אבל משה מגלה לנו כל דבר שאנחנו יכולים להפיק מזה תועלת. משה אומר לנו, תשמעו, והתחנן אל השם בעת ההיא למור. השם אלוקים, אותה החילות להראות את עבדך, נתת לו. ויאמר השם אליי, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. זהו, לעולם אל תדבר. ולי הקדוש ברוך הוא אמר, רב לך, אבל אתה יהודי באשר הוא שם, שאתה מתפלל על את זה, זה דבר שלפני הקדוש ברוך הוא ואתה רוצה אותו, ולא שמעת עדיין בת קול מהדהדת באוזניים שלך, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אז תמשיך להתפלל ואל תוותר, תתפלל, קווה אל השם, חזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם, דורש את הגמרא בברכות, דף למד בית. יתפלל אדם רע שלא נענה, יחזור ויקווה אל השם, ויתפלל ולא נענה, יחזור ויקווה אל השם, ויתפלל ולא נענה, ויחזור ויקווה, ויחזור ויתפלל, עד שתשמע איזה בת קול שאומרת לך, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אבל לבינתיים אין עוד אדם שבדרך כלל, כי יש כאלה שכן שמעו, יש כאלה שהם הרגישו בדבר, אבל בדרך כלל בן אדם לא שומע את הדברים האלה. אז אם בן אדם לא שמע, שימשיך להתפלל. זה כמו אומרים, בן אדם מגיע למכונה של פחיות, ואם זה בבתי חולים נפרד, מה זה לדחוק את השעה? אז שמה זה אין מחירים סבירים. אתה יכול לשלם 10 שקלים, 12 שקל על איזה מוצר עלוב. עכשיו לפעמים משהו שמה מחוק, אתה לא יודע כמה זה עולה. אז אתה מוציא חופן של מטבעות קטנות, אתה לא יודע כמה צריך לשלם. אולי חמישה, בין 5 ל-20. אתה מתחיל להכניס, מכניס. כל זמן שאתה רואה, אתה לא שומע איזה קליק כזה של נפילה שיוצא, סימן שלא הכנסת מספיק כסף. מכניס עוד שקל ועוד שקל. מה, 7 שקלים הכנסתי ולא יצא. אם לא יצא, כנראה שלא הכנסת מספיק כסף. בן אדם שמתפלל, לא נעניתי, כנראה לא הכנסת מספיק כסף. כנראה לא הכנסת מספיק תפילות. תתפלל, תתפלל, תתפלל. אין לנו, אם היה לנו איזה משהו כזה שהיינו אומרים, תשמע, אתה מתפלל על איזה דבר מסוים, ישועה פלונית, טקטו תפילות. ישועה אלמונית, מספיק 400 תפילות. ישועה כזאת, 300 תפילות. אז לא, אז יכלתי ל... אין לנו כזה דבר. משה רבנו אומר לנו, תשמעו, לי הקדוש ברוך הוא אמר, רב לך, אל תוסף לדבר אליי. אתם, לעולם תתפללו, והתפילה זה הדבר שהוא מחבר ומקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. כתוב, ושמרתם ועשיתם כי יהיה חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, אשר ישמעו את כל החוקים האלה ואמרו, רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה, כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו, כאשם אלוקנו בכל קוראנו אליו. התכלית והתועלת שאנחנו מפיקים מהתפילה, זה שכל אומות העולם אומרים, מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו, כאשם אלוקנו בכל קוראנו אליו. זה התועלת, כי גם הגויים, אז הם יודעים, בסתר ליבם יודעים, שהיהודים בזמן שהם מתפללים, אז האלוקים שלהם גדול. זה גם הגויים, התמאים הכי גדולים, אבל הם יודעים, הכוח שלנו זה בתפילה, בפה, יבואו, יגידו, מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו, כאשם אלוקנו בכל קוראנו אליו. מי גוי גדול אשר לא חוקים ומשפטים צדיקים. זה התפקיד שלנו, שאדם ידע לחזק את עצמו. הגמרא אומרת שיש 4 דברים צריכים חיזוק, ואחד מהדברים שצריכים חיזוק זה תפילה. האדם יחזק את עצמו בתפילה. תפילה, תפילת 18, תפילה לא רק תפילת 18, גם ההקדמות לתפילה. כתוב, וביקשתם משם את השם אלוקיך ומצאת, כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. זה גם בפרשה שלנו, ביקשתם, פסוק פותח בלשון רבים. וביקשתם משם את השם אלוקיך. אחר כך הוא אומר, ומצאת.
כי תדרשני בכל לבביך ובכל נפשך. למה בהתחלה אמר, וביקשתם בלשון רבים, אחר כך אומר, ומצאת, כי תדרשנו בכל לבביך ובכל נפשך. אפשר להגיד, לפי הזוהר הקדוש, כתוב, שאדם מתפלל הרבה תפילות. כל תפילה תלוי בעצמה של הכוונה שלה. זה כמו קפיץ, כשאתה מותח אותו, הוא יעוף כמה שמתחת את הקפיץ. אם אתה תמתח טוב, אז הוא יעוף למרחק גדול. אבל אם אתה עשית ככה, שיחקת איתו, אז הוא ילך. יפרגן לך 40-50 סנטים, לא יותר. גם התפילה, זה הכל תלוי בכוח הכוונה שהאדם מכוון. אדם שיתפלל טוב, אז התפילה בוקע חלוני רקיע, התפילה שמה בוקעת רקיעים. אבל תפילה שהיא ככה ככה, אז היא לבנתיים, היא תלויה ועומדת. אומר הזוהר הקדוש, למה התפילה הזאת מחכה? שתבוא תפילה אחרת שהאדם יתפלל, והתפילה הזאת שאתה תתפלל בכוונה, אותו אדם או צדיק שנמצא באותו מניין, אז היא יכולה להעלות איתה. היא כמו קרון שהוא סוחב את עצמו, סוחב גם כן את כל התפילות אחריה. אז הוא אומר בהתחלה, וביקשתם משם את השם אלוקיך. בהתחלה הזו ביקשתם, יש הרבה תפילות, אבל יש הרבה תפילות לצערנו שהן תקועות, הן מחכות לאיזה מישהו שיפתח שמה, יבקע את השער, ואז כל התפילות ילכו ביחד. בהתחלה אמרו ביקשתם, אחר כך אמרו מצאת. מתי? כי תדרשנו בכל לבביך ובכל נפשך. כשתבוא תפילה שהיא ככה, בכל לבביך, בכל נפשך, התפילה הזאת תבקע שמה, ואחריה ייכנסו כל התפילות שאתה התפללת לפני כן. אז יהיה בהתחלה וביקשתם, אחר כך כי תדרשנו בכל לבביך ובכל נפשך. אז זה בהתחלה גם תפילה, גם הכוונה בתפילת 18, אבל לא רק תפילת 18, יש סדר לתפילה. בשביל לבקוע, בשביל להגיע לתפילת 18, אז אנחנו צריכים את התפילה החל מהקורבנות, עם הזמירות. הזמירות לא לחינם נקראו זמירות, זה מזמר עריצים, וזה עושה כתר גדול לקדוש ברוך הוא, כמו שהזוהר אומר בפרשת בשלח ובפרשת תרומה, שיש שבח ונחת רוח גדולה לקדוש ברוך הוא כשאנחנו אומרים את הזמירות ואת השיר, את שירת הים. הגמרא אומרת, אמר רבי יוסי, לעולם יהיה חלקי מגומרי הלל בכל יום. מה זה מגומרי הלל? זה מי שאומר את האשרי, הללויה, הללו את השם מן השמיים, הללו אל בקדשו. מי שאומר את זה, רבי יוסי אומר, יהיה חלקי מאלה שאומרים את זה. זה שבח גדול למי שאומר. לכן, אדם ייזהר מאוד. הכי קל לדלג, להגיע בזמן שמגיעים ביוצר, בקדושה, שזה הכי קל. אפשר עוד כמה חלומות, אבל חבל מאוד. אבל הבעיה שאומרים את זה, אבל לא... אז זה שני הדברים. אז יש דבר אחד שקודם כל בן אדם יגיד. קודם כל שבן אדם יגיד. אחרי שבן אדם יאמר ולא ידלג, אז בן אדם יעבוד כבר על הכוונה. לעבוד על הכוונה, זה בדרך אגב קשה שבן אדם ילך על כל הקופה ויעבוד על כל התפילה. זה קשה. אבל בן אדם צריך לקחת לעצמו, אנחנו כבר 45 יום לפני ראש השנה. בן אדם ייקח לעצמו איזה דבר קטן ויגיד, אני לוקח לעצמי ברכה אחת מתוך תפילת 18 שאיתה אני משתדל לעבוד, ברכה אחת, אל תיקח הרבה, ברכה אחת. קח לך ברכה אחת מתוך ברכת המזון. ידוע שהרב שך אמר פעם למישהו, תברך את הברכה הראשונה של ברכת המזון מתוך הברכות. רק ברכה הראשונה. אמר, רק ברכה הראשונה? אמר לו, כן, רק ברכה הראשונה. הוא אחרי הברכה הראשונה כבר ברך את כל הברכה. אז מישהו שאל את הרב, הרב, למה הרב אמר לו רק ברכה הראשונה? אז הוא אמר לו, אם הייתי אומר לו את כל הברכה, אז הוא היה מתייאש, מה, אין לי כוח את כל הברכה? אמר לו, רק ברכה הראשונה, כמה זה חמש שורות בסידור, זה לא הרבה. רק ברכה הראשונה, לא אכפת לי. אחרי שהוא ברך ברכה הראשונה, אז הוא אמר, יאללה, מה אכפת לי? גם בן כך, חמש שורות כבר ברכתי טוב, תזרום, תלך על כל הברכה. אז יש שני דברים, קודם כל שבן אדם יגיד ולא ידלג, ודבר שני שבן אדם יעבוד עם עצמו כמה שהוא יכול, בן אדם יכול. לא לוותר בקלות לזה. והכוח שלנו זה כוח עצום, כוח של התפילה. יהודי שהיה לו איזה צרה מסוימת, ניגש לעם הרב שטיינמן, והתחיל לספר לו, הרב, ככה וככה אני עובר, ככה וככה. אז הוא שואל אותו, תגיד לי, ולמה באת אליי? שהרב התפלל, שהרב... ואתה התפללת על זה? אז הוא אומר לרב, לא, אני שכחתי. אתה שומע, בן אדם הוא כל כך הרבה סובל, הוא שקוע בתוך איזה בוץ מסוים של... והוא בעצמו, לא שם לב, אני בעצמי לא מצאתי את הפנאי הזה ללכת, להתפלל באמת מעומק הלב, לבקש מהקדוש ברוך הוא שיושיע,
למה הקדוש ברוך הוא רוצה שנסבול חלילה? הוא רוצה את הקשר הזה איתנו. זה החיזוק הגדול שאדם יכול לשאוב ולקחת לעצמו, והתחנן אל השם, והתחנן, להתחנן, להתפלל. זה לא, הכתב סופר אומר, ניקה השם אלוקנו בכל קורנו אליו. יהודי בא לחבר שלו, אומר לו, תשמע, תעשה לי טובה, אני צריך הקפצה לצומת. הוא יעשה לך. למחרת באותה שעה, תשמע, אתה יכול להקפיץ אותי לצומת? בסדר. הוא כבר בלב שואל, רגע, מה קרה? מה, אני ספייס שלך? ביום השלישי, אתה יכול לקחת אותי? טוב, אתה יודע מה, יאללה, חד פעמי, זה כבר נהיה תלת פעמי, אבל אתה יודע. ביום הרביעי, דחילק, מה אני נהיה תנהג צנות שלך? תזמין מונית, מה אתה רוצה ממני? הוא אומר, זה כשבן אדם מבקש מהחבר שלו. אבל כשבן אדם מבקש טובה מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, תן לי. ותן לי, ותן לי, ותן לי, והוא נותן גם בלי שאתה מבקש. והוא אף פעם לא יגיד לך, די, ביקשת מספיק. יש לך רחמנות יותר גדולה מזאת, יש לך חנינה גדולה מזאת, כמה רחמנות וכמה חן הקדוש ברוך הוא נותן לנו. באשדוד יש איזה ראש כולל אחד שנוסע מדי פעם, ראש כולל של, היה ראש כולל של גיסי תקופה מסוימת. הוא נוסע מדי פעם לארצות הברית. הוא נסע לפני חודשיים זה היה אולי. הוא התארח בבית של מישהו, יהודי שם, ואמר לו, תראה, פה בארץ ישראל, הוא ראש כולל ליטאי, אשכנזי, אמר לו, תראה, פה בארץ ישראל, אז מדברים הרבה על הגדולים שלנו. היה לנו את הסטייפלר, הרב שך, הרב חיים קניאבסקי, שיהיה בריא. תספר לי משהו מהגדולים שלכם. גדולי התורה שנמצאים בארצות הברית. אמר לו, בסדר, אני אספר לך. אז הוא אמר לו, אתה שמעת על רב שמואל בירנבוים. בוודאי. רב שמואל בירנבוים, אני הכרתי אותו, אני ראיתי אותו. זה שכח להגיד, הכרתי, אבל ראיתי אותו. שמעתי ממנו שיעור, הוא היה ראש ישיבת מיר בארצות הברית. היה יהודי שחוץ מתורה לא מעניין אותו כלום. יהודי, אבל אוהב תורה, שאם יהיה איזה בחור יגיד לו איזה סברה יפה והוא ייהנה ממנה, גם אם זה לא משהו כזה מבריק, הוא יגיד אחר כך בשיעור את הדברים בשמו. יהודי שכל כך אוהב תורה ונושם את התורה. שמעתי ממנו לפני 18 שנה, זה היה בערך שיעור, הוא בא מארצות הברית, מסר שיעור, ככה זה היה בחודש אב, בבין הזמנים, בבני ברק, לא ברית הדורה הייתה כזאת. אתה רואה שהוא תלוש מהכל, לא מעניין אותו כלום, אותו מעניין עכשיו רבא, אביי, זאת אומרת רב פאפה יקשה, מה רמב"ם, תוספות, הוא טוחן. אז אמר לו, בוא אני אספר לך עליו. אמר לו, החברותה שלו, של רב שמואל בירנבוים, הוא גם כן יהודי ששקוע בתורה, זה עדיין רדוד מדי. הוא שקוע, הוא לא מכיר איפה הסופרמרקט אצלו בשכונה. לא יודע כלום. מי שמנהל אצלו את הבית זה רק אשתו. הוא יודע מה זה תורה, תשאל אותו מה זה גמרא, איזה שאלה שתשאל אותו בגמרא, זהו, זה מה שהוא יודע. חוץ מזה, כלום. והיא היום, ואשתו חלתה, לא מבוגרת, 7 ילדים בבית, ומבדיקה לבדיקה, מבדיקה לבדיקה, השם ישמור, קיבלה את המחלה. הגיעו לרופאים, ומפרופסור לפרופסור, הפרופסור ניגש ואומר לו, תשמע, חבל שהיא תסבול, פשוט אין מה לעשות. תן לה 3 חודשים, שתחיה, שתגמור את החיים שלה בצורה טובה. למה להתחיל בכלל? זה פשוט יאכל אותה, הטיפולים האלה יגמרו אותה, חבל. עזוב, לא שווה. הוא שמע, הלכו לו עוד בדיקה, לעוד פרופסור, כולם אומרים את אותו הדבר, אין מה לעשות, חבל. הוא אומר, ניגשתי לרב שמואל בירנבוים. ככה החברותה מספר לו. ככה החברותה מספר למארח, והמארח מספר לרב שמואל. הוא אומר לו, ניגש לרב שמואל בירנבוים. וסיפר לו, הצטער מאוד. ואז הוא אמר לו, טוב, נתפלל. אמר לו, רבי, אני רוצה הבטחה. אז הוא אומר לו, מי אני שאני אבטיח? איך אני יכול להבטיח? הבטחה. צ'ק בלי כיסוי, אני לא יכול להבטיח. אומר לו, הרב, היא הייתה עושה הכל בבית. אני לא יודע כלום. אם היא תלך, כל העול ייפול עליי, אני לא יוכל ללמוד יותר. אני רוצה שהרב יבטיח לי שהיא תהיה בריאה. אז הוא אומר, הוא ישם עם עצמו, ואמר לו, יהיה ישועות גדולות, או יהיה ניסים ונפלאות, אבל משהו כזה, יהיה ישועות מעל דרך הטבע. הוא קם והלך.
הוא אומר שאחרי שבוע הוא מקבל טלפון מהבית חולים, רוצים לדבר איתו. הוא ניגש, אומר לו פרופסור אחד, אומר לו תשמע, יש פה יש פה איזה רופא בארצות הברית, אני לא יודע אם מטורף או משוגע או שפוי בדעתו. הוא לקח שלושה מרכיבים של תרופה שהיא מהטיפולים האלו הקשים מאוד, אבל זה כל תרופה שהיא בפני עצמה גומרת את הגוף של הבן אדם, והוא החליט שהוא רוצה לעשות קוקטייל, לערבב את שלושת התרופות ביחד ולתת את זה לחולה, לראות איך הטיפול הזה הוא הורס את הגוף, הגוף לא יכול להכיל את זה, אבל הוא החליט שהוא רוצה לעשות ניסיון ולתת את זה. מה אתה אומר? אתה מוכן? ככה הוא שואל אותו, אם הוא מוכן שיעשו את זה על אשתו. אז הוא שואל אותו, יש עוד אנשים בארצות הברית? אז הוא אמר לו שמכל ארצות הברית הם מצאו 19 חולים, והוא ה-20. אם הוא יסכים, אז הוא החולה ה-20, ויעשו את הטיפול הזה. יחליטו, עדיין זה לא מאושר, משרד הבריאות לא מאשר כזה דבר, זה רופא שנכנס לו ג'וק בראש, הם לא מאמינים בזה בכלל, זה שיגעון לעשות כזה דבר, כי זה הורס את הגוף. אז הוא חשב עם עצמו, אמר, מה יש להפסיד? הרי גם ככה הרופאים לא נותנים שום סיכוי. אמר לו, בסדר, אני מסכים. חתם, וביום המיועד, האישה הגיעה לבית חולים, ישבו שם עוד 19 חולים גויים, ויושבים שם. נתנו את הטיפול, 18 חולים הלכו לבית עולמם, תוך שלושה ימים כבר לא היו פה. נשארה אותה האישה ועוד חולה אחד גוי. והאישה הזאת שרדה את הטיפול. לקח לה תקופה ארוכה שהיא תחזור לעצמה, זה פשוט הרס את הגוף אבל הרס את הגידול. וזהו. והאישה אחרי תקופה קמה וחזרה לאיתנה, חזרה לתפקד. שמחו מאוד, עשו סעודת תודה, והם ניגשו לרב שמואל בירנבוים, ובאו להגיד לו תודה, הרב הבטיח, והנה, הרע צדיק גוזר, תגזר עומר, למדנו אתמול, תגזר עומר, יקום לך, צדיק גוזר הקדוש ברוך הוא מקיים. אמר לו רב שמואל בירנבוים, תשמע טוב. אמר לו, כשאתה ישבת פה, קמת והלכת. זאת אומרת, אני פתחתי את הגמרא, והתחלתי להתפלל. ואמרתי, רבה, אביי, אני מילדות, אני כל החיים שלי משקיע בשביל להבין מה אתם אומרים. אני מעולם לא ביקשתי ממכם משהו. אני כל הזמן משקיע את עצמי, אני מחיב את הראש שלי, אני מאמץ את המוח שלי. מה אתם רוצים? מה אביי הבין? מה רבה סבר? כל הזמן אני חושב מה אתם אומרים, מה אתם אומרים, מה אתם אומרים. לא ביקשתי לעצמי כלום. עכשיו, היהודי הזה, שאשתו חולה, אם אשתו תלך, לא יהיה מי שיטפל לו בילדים, הוא לא יוכל ללמוד. עכשיו הגיע, אני מבקש מכם משהו. משהו אחד אני מבקש. תעזרו לו, תמליצו עליו ישועה בשמיים. הוא אומר, געיתי בבחייה. והרגשתי שהתפילה שלי פעלה משהו בשמיים. הוא אומר, אז כשאמרתי שיהיה ישועות, אז הרגשתי שהתפילה התקבלה. וברוך השם, מה שלא יאומן, 18 כאלה היו ג'לובים, היו חזקים, אלה הלכו כפרה והיא ניצלה. זה הכוח של התפילה, כוח של התורה והתפילה, שאדם יחזק את עצמו, שאדם ידע מה הכוח, יש לנו כוח, יש לנו פצצת אטום ביד, אדם יכול להשתמש עם זה, לכל דבר, כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך, תדרוש, תמצא. מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו? כי השם אלוקנו בכל קורנו אליו, מה שתרצה. לא התפלל, לא נענית, לא הכנסת מספיק שקלים, לא יצא, כנראה שזהו, עדיין לא הגעת ליעד המבוקש, אתה צריך עוד ועוד ועוד, וכן על זה הדרך, ולא להתייאש, עוד ועוד ועוד. רק נסיים בפירוש קצר, שאומר אותו מרן החידה, שהקדוש ברוך הוא אמר, ויאמר השם אליי רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אז אומר מרן החידה, כתוב שמשה רבנו אמר, הגמרא אומרת, למה משה התאווה להיכנס לארץ ישראל? בכי לאכול מפריה ולסבוע מטובה? רק מה? שלקיים את המצוות שתלויות בארץ. אז אמר, כתוב שהגמרא מביאה בסוף פרק כמה דקידושין, שיש מחלוקת עם תלמוד גדול או מעשה גדול. מי גדול? הלמד או המם? למד זה לימוד. מם זה מעשה.
נמנו וגמרו, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. לכן הלמד היא גדולה. למד היא גדולה. למד? למה? למד. גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, תראה, כל העוסק בפרשת עולה כאילו יקריב עולה. כל העוסק בפרשת חטאת כאילו יקריב חטאת. גם אתה, כל הזמן אתה מלמד את כל המצוות התלויות בארץ. מי לימד אותם? אתה. אתה התעסקת כאילו בדבר הגדול, גדול תלמוד. אז רב לך. כאילו אתה, יש לך כבר את הדבר הגדול, רב לך. אתה התעסקת בתלמוד שהוא גדול מהמעשה. אז זה מספיק לך, לא צריך להיכנס לארץ ישראל. ככה אומר מרן החידה. יש מישהו שפירש ככה בדרך הלצה, שמשה רצה להיכנס לארץ ישראל. למה? יש מצווה שאני יושב בארץ ישראל, מצוות ישיבת ארץ ישראל. גם אם אני לא עושה כלום, אתה יושב בארץ ישראל, כל רגע ורגע המונה עובד. מצוות ישיבת ארץ ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בשביל מה אתה רוצה להיכנס? בשביל שכל שנייה ושנייה, גם אם אתה לא עושה כלום, יש לך מצווה? בוא אני אתן לך מצווה כזאת. אני אומר לך עכשיו, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. זהו, אתה לא מדבר איתי כלום. הגמרא אומרת שישב אדם, יכל לעבור עבירה ולא עבר, מעלה עליו הכתוב, כאילו הוא עשה מצווה. אז עכשיו כל רגע ורגע שמשה לא מבקש מהקדוש ברוך הוא, זה מצווה? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך, זהו, אל תוסף, דבר אליי, זה המצווה שלך. ברוך אדוני לעולם, אמן.